השם ברא יעשה טוב. יתר לפי הכישרים העולם, החיים, ההוויה של כל העולמים נלחמה ונהי יצר הטוב יצר נלחמה, התלמה שלום חמים שווים לכוחם כי היצר הרע יותר חזק אני חד חבור מראש ורע כי נעצר אותו יותר חזק אז הם הכל יותר חזק מהווה הם שקולים כאחד דברים זה מנצר דברים זה מנצר זה מלחמה קשה הסוגיה הארוכה של היצר הרע יצר הרע נראה להם כהר. למה צדיקים שיש להם יצר הרע חזק מאוד? אבל דווקא יצר הרע שלהם הוא יצר הרע. ושקודם רבי נחמן כל יום היום נופל ולמחרת ניתן. כמובן הנפילות של רבי נחמן הן יותר גבוהות מהיות שלהם. אבל זה לא הנושא כרגע. יום הצדיקים זה הר. יום שם בסוגיה. יצרו של אדם יתגבר על המוחד יום. ויצרו של אדם יתחדש על המוחד יום. הוא מבקש גם איתו. שנאמר, סופר השל הצדיק, היצר מתגבר בכל יום יותר חזק זה מתחדש נעשה את כל הזמן מסוגים אחרים קושיה בגלל זו הרפוש הוא רוצה שיהיה לו דירה בתחתונים קדושה שמתחתי אותה הרי הוא לא יכול לברור אדם שם בידי סרטו כמו שהוא יכול הוא עשה זה המלאכים כן, הקדושים כל הדברים כל הדברים, כל הדברים, כל הדברים כל הדברים אז הרי הוא בא על את הרי הוא בייצע כי זה מפריע ומה? אבל זה משהו פה גדול. אומר, אבל זה נאמר. טוב. עיקר מחוכמה ומכבוד מעט סיכוי. שזה כמובן מסוי מוזר. מעט סיכוי זה יותר טוב מחוכמה ומכבוד. טוב, תן לי פרשו. אומר ככה. מה שיש לאדם מעט סיכולות מעט יצר הרע בן אדם עושה את הרע יחידים נכנסת רוח שטות המעט הסיכולות הזאת היא עושה שמה שאדם עושה זה יקר לחוכמו ומכבוד ואדם, הוא נערמה, יכול לעשות תיקונים שהמלאכים לא יכולים לעשות. כי אין להם מעט סיכות. ולאדם, יש מעט סיכות. כמובן, בזה רק גם מבינים את הפתרון. כי אמרנו קודם, ביצר טוב וביצר רע, הם שקולים. אבל אנחנו יכולים לקחת בן ברית בן ברית תורה בראתי יצר הרע בראתי תורה כתב לי
ולידי התורה, ולא עוזר. ולידי
יושב שם, הוא חזר. ענה, תקרב, פנים לאלף. זה תשובה, זה שם של ספר, שערך, הרב עומד ציון. זה לא, אי אפשר עם הספר, זה, רשי. אפילו השם אומר לנו, לבנות סולמות על השמיים. נבנה. מה זה קשור לנושא? תנו מריטין בודרו וסיורים. מודלו מדין התנה. הוא אומר שאויב חזק, הוא אומר, אנחנו נבנה סולמות לדבר. אפילו אם אנחנו לא רואים את הביטחונות, חדש בו אמרו לשמור לי את הביטחונות. אסא אינה אינה אמין, אסא אינה אינה אמין, מה אין יבוא עזרים? הערים לא עזרים, אכזבה. עזרים עם השם, עושה שמיים וארץ. ידוע שהוא עושה שמיים. אדם סופר. לא עוד מישהו שם, כולם נשפט. אתה אומר, זה מדי אפשרי? עלייה לארץ. מה? עלייה לארץ. הריון. אני רואה שלא נולדתם אף פעם. הריון, הקדוש ברוך הוא לוקח נשמה, מרטיס לי את זה.
ספר. ולכן, מה שזה לא מגיע לשמה, נוסע ואת הוא מכניס, זה נקרא עיבור. אז אם אדם, הוא רוצה מאוד, כזה שהוא משדרים אותו, מכניס עוד נשמה רזרבית, ואתכם, לשם יתרון. שצריך לעשות עסקת שבויים, גם תמורת שחרור מחבלים, שעלולים להרוג יהודים. מה זה עלולים? כי בהצלת נפשות הולכים על פי ההווה ולא על פי העבר. ככה זה כללי הלכה. יש לי תרופה, לא חולה. אולי יבוא חולה יותר חמור, אני אשמור. לא לעשות חשבונות של העתיד. כרגע מסריר, אין לי. תמיד פוסקים על פי החובה. כי העתיד מי ישור. יכול להיות גם הנביא שעולה את העתיד. ככה פוסקים רחש. כרגע, משויים, זה בסכנה. מצער נורא, סגנת נפשו. שחרר אותם. תשחרר אותם לי. הוא לא יהיה בעתיד. אני לא אוכל לעתיד, אני לא יכול להיות. זה הסברה. סברה שמוצאים אותה הרבה. אבל כמו כל סברה, יש יוצאים מן הכלל. איזה יוצאים מן הכלל? גיטי נעים ג' אין פודים שמיים יותר מנקשו ים. למה לא יותר מנקשו ים? מוכרי סיבורה. אנחנו שמים את הכסף. לבנות שמידים, לבנות גני ילדים. אז עוד, עכשיו. טוב, עתיד. או, דרייטו ולרבו יעשו שוב. אם אתה בודה יותר מנקשו ים, יחטפו אותם. זה לא יגמר. פיקוח נפש, מחלוקת הראשונים, כל נפש דוחה הכל. אמרו לו, אתה תבדוק פיקוח נפש. אם יתפסו אחרים, יכניסו לפיקוח נפש, וזה לא יגמר. כולם מכירים סיפור, אמר לרוטנבורג, שהביא הים של שלמה בבקם הפרק ד', שהוא היה הכי גדול בכל אשכנז. והיו, הוא עלה לארץ, נעצר, זרק בבית הסוהר. והיו מוכנים לקהילות לשלם כל הכסף של העולם. הוא אמר, לא, לא, לא פודים שהוא ירד שלהם. ואומר הים של שלמה הוא צדק, עובדה, מאז, הפסיקו לחטוף את תלמידי חכמים. אחרת הוא אומר, יחטפו כל הרבנים של כל הגולה, ויחטפו כל הכסף של הגולה. אגב, הסיפור הזה, אני לא מבין. חוץ מהים של שלמה. הוא שמע סיפור כזה. מה זה משנה אם זה קרה או לא קרה? גם אם זה לא קרה, זה קרה. אם זה קרה, זה קרה. אם זה לא קרה, זה קרה. אבל אמרנו קודם שיש כלל בדיום. יוצא מן הכלל, מן ההלכה. ושם במשנה יש לי מפני תיקון העולם. כלומר, חכמים יש להם חשבונות, לא רק נקודתיים עכשיוים, אלא גם חשבונות ארוכים. זה נקרא תיקון העולם. הם דואגים לאדם הזה, אבל הם גם דואגים לאדם. אותו דבר היום. אתה לא יכול לשחרר מחבלים, רק שם ירצחו, אז שחררו, שחררו אחד, הוא ארגן את העסק הזה, ונהרגו לא יודע כמה, 1,600. מה שהיא שלחה אותה. כל פעם שהיא שלחה
חזרו והרגו את זה. 50 אחוז. פתח 40 אחוז, חמאס 60 אחוז. אבל זה הרבה. 50 אחוז. עסקת שליט, 1,000 מרבים, תפסו 240 בחזרה. כשנתנדו ועשו לו את זה. ולכן, על פי רוב עוברים על פי העכשיו, אבל יש דברים הולכים על פי העכשיו. משרד הרפואה. בריאות. משרד הבריאות. הוא לא משלם כל התקופה. יש תרופות יקרות שאנשים מניעים, ואין להם כסף. מה יהיה? האם יש להם ביטוח? ביטוח, אין להם ביטוח. הם רבות, הם רבות, הם איתי. משרד הבריאות, יש לו כסף למחקרים. שיושב, מדען נכבד, ושופך בקבוקים, אבל בזכותו יצילו בעתיד אלפים, עשרות אלפים, מאות אלפים. זה החשבון. בצה"ל יש חיילים שעוסקים במחקר. מחקר לטווח קצר, טווח בינוני, טווח ארוך. במקום ללכת לצבא, יושב לו ועושה חשבונות. עושה חשבונות, מה נעשה אם יהיה פצצה גרעינית. כשפצצה גרעינית נדון, היא קצת בוכה, כמו שבא אליי פעם. אמר, אני דוקטור לקטסטרופה, היחיד בארץ. למדתי באמריקה. אז שאלו אותי, אם יש רעידת אדמה, הרי יודעים שאנחנו יושבים על הקו, ההפרדה, אסיה, אפריקה, השבר הסופר, 50,000 מטרים. אי אפשר לקבור כל כך הרבה אנשים. אין מקום. אז מה יהיו בחוץ? ירקנו, וזה לא רוצה כמובן. תשאל את הרבנים הראשיים. שאלתי מהם, שיקרה נראה. כן, אבל אני צריך לדעת את הראש. טוב, נכון. לצהל יש כזה אריזה, הרמטית לחיות, שמים בפנים, סוברים, נרגע. יום אחד פגשת אותו בחתונה עם אשתו, אמרתי לה, בעלך זה ממש קטסטרופה. על כל בנים עושים לצהל, גם תרחבים שולחים חללית לירח. חבר'ה, אין להם מה לעשות עם הכסף שלך. אין להם מה לעשות. פה יש אנשים רעבים. בואו נלך על הירח. חללית לירח. מגלה דברים מדעיים שיצילו הרבה מאוד אנשים. קוראים לזה תורת המשאבים המוגבלים. יש משאבים מוגבלים, בכסף, בכוח אדם. אי אפשר לפתור את הכל. אז יש דילמות קריאות, עובד, עתיד, מחלימני, מה עושים? זה דילמה ידועה, בכל מיני אנשים. ולכן, במקרה הזה, זה לא נכון. חכמים גזרו, נבדי תיקון העולם. לא לשחק. הוא מעשה ונותר בצפה. שקראו לו רוזנבס. תפסו אותו. שבוי. עסקת שבוי. אמרה ממשלת ישראל, אין בעיה. אחד.
והם ידעו שנעשה פעולה לשם, אז תראו אותו במקום ובמקום. בסוף הם ידעו, שחרנו שכ אחד. שחרנו את צוהר, אני לא יודע למה. לקחת את השם, את רכב, את קובע, להביא אותו לגבול עצמי. הם אמרו לו לך, הלך ברגל. חייתה לו קצינה, עם זר כוח. כתבתי על זה מאמר, מתמטי עמוק, אחד שווה אחד. זה סיפור של אורי זכנס. ולכן, אחר כך, נכנעים ללחצים. גם היה הרב יצחק קוטנר, שמטוס נתקס, והיה זרוק בסעודיה. כיוון שהוא תלמיד רחם גדול, התוספות אומרים שהוא תלמיד רחם גדול, פוגעים אותו מכל הכסף של העולם. אנשים אמרו, אותו נבנה הרב קמינצקי באמריקה, אמר לו, זה לא גדרי פדיון שבויים, זה גדרי מלחמה. מלחמה? לא בונה. אגב, הוא בן דוד של אשתו של הרב צודה. הרב צודה מערכת הנוסע. הוא אמר, סע אל על. הוא לא נסע אל על. זה מה שקרה. סיפרתי את זה לאחד ממנהלי אל על. קרן מאושר. חשבתי, תפי לי כרטיס. לך תעשה לשם שמיים, לא יוצא לך מזה. שולחים אותם בחוץ לארץ, אז אין להם הרתעה להיות מחבלים. אז הוא יהיה מחבל. מה אכפת לו שיתפסו אותו? הם יתפסו משלהם. בחוץ לארץ, נופל את ההרתעה. זאת אומרת, יש מקודם דיברנו על זה שמחבל לא רגשו, אבל יש גם מה שנקרא הרתעה. זה כוחה מסוכן, אדם. הרתעה זה גם מסוכן. הוא צריך לדעת שאם הוא מחבל, זה הסוף שלי. צריך לדעת את זה. אומנם זה לא אכפת לי, כי מי שמת בג'יהאד הוא שהיד. יש לו עולם הבא. עם המון אוכל, עם המון מרק, עם המון נשים. זה רעי. הוא מדרג על ידי חיים. אני הוא נערה לידי חייך, זה חילול עלה, גידו. כשהם רואים את המגמניות ברחוב, הם על סף התקף להם. אז אולי נחליט ש... לא נחליט ש... הם רואים מגמניות, יום אחד, אחד קילי מגמניות, בערבית, עשה טעות, ידע ערבית. כי נראה אותו ברזה, עשתה ממנו קציץ. בקיצור, הרתעה. מורים ומורים. עונשי התורה זה הרתעה. חומרת העונש, חומרת החטא, תפוצת החטא, קלות ביצוע החטא, קלות חמיקה, תלמוד לחמור. אם זה לא נבוד, בסדר? או זה לא חמור, או זה קשה לבצע. לכן בוא תעביר חרטה. חזקיה אומר על ילדה. שרף מעופף. ככה הוא נקרא. יודעים מה זה שרף מעופף.
מוכנים. למה הוא נתפסר? יש ביער אחת כזה, בחיים, צרף פה. היה אדם אחד, קירח אליו, אני זקן בי, הייתי ביער, והייתי שרף פה. מרוב פחד, באתי כל הזה עוד שם. השרף, לא עושה לו כלום. לא נשאר, לא הסיר השם. רק הסתכל עליו, התמודד. חזקיהו אומר על גדע, אחת עצומה, קודם מיכל, שרף לו, עכשיו לידיעתך. יש במדינת ישראל כמה מיליונים רוצים. מסביב למדינת ישראל, 400 מיליון ערבים שרוצים לשלם. בעולם 1.3 מיליארד מוסלמים. נוצרים, 2 מיליארד מחציתם נגדי. חבר'ה, תזיזו את עצמכם. נו מה, מה תעשו פה משהו נגד המדינונת הזאת? מה זה כזה? זה חילול. חילול הלאה, חילול ישו, חילול הכל. הרתעה. ואלה, המדינה הקטנה הזאת, בתוך הקטנה, נוסעים למשפחה, שהאוטובוס... אנחנו חושבים שאחרי שמסיים עם החטופים שלנו, צריך להרוג את כל חברי המחבלים שפרשו להם, בשיחת אוכל. תיאורטי צריך להרוג את כולם. יש תשובות של גדולי ישראל, אבל פי שאין סדר להם, אבל צריך להרוג אותם. אין מדינה הרתעה, אין מדינה רועה. שבשביל זה אני לא עושה סדר. רגעי פה. אבל אתה לא יכול לעשות את זה. בגלל הסכמים, ערביים, אמריקאים. אז אי אפשר. באמריקאים כוסף שמלים, בטורים. אני לא יודע. אני יש לי ספר שמלים. אבל... אני לא יודע אם רוצים להורג משהו. זוכרים? אלכסנדר וויין? אמריקה כן, לפעמים. לפעמים. כן. לא, היה אחד שפיציץ את המשרד של הממשלה והרגו אותו. אחד. לא, אבל יש עוד. הבעיה הזאת קיימת בכל מדינות. ולכן היחידות ללוחמה נגד טרור מטורחות להרוג מיד, לא לפצוע, לא לתפוס, לא לשבות, להרוג במכה ראשונה. כי אחרת הוא פצוע, מטפלים, לא נגמר. אומרים, קודם לראות באוויר, פגח לראות באוויר, פגח. אני יורה ישירות באוויר שמרלות. אז יש להם גם בטבע. יש מרבל שבוי, מתפלל מנחה, הוא בורח. כי אם הוא בורח, הוא מותר לראות מה. אז החייל הצרפתי מתפלל מנחה. זה כן, בורח. אז יש תנרוק. זהו, מה נעשה? ומה עשה?
עצומות, ואסור לצבא להשתמש את זה. אמר הצבא, אין אתם רוצים שנהיה לכם לגלל אמרו שלושה גנרלים. אנחנו נעשה כפי מה שאנחנו רוצים, ולא לפי ההוראות שלכם. ההוראות שלכם לא שוות כלום. אנחנו רוצים להציל ונעשה כפי הופיע גנרל גנרל בטלוויזיה עם דברי אלף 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 של גנרל יפי כוחים ואמר אתם עצורים הגנרלים יצאו חוץ מאחד שאמר אני מצפצף הגנרל סלט יש לי רק מלחמה נגד הטרור תצאת מלחמה וכל הכל. אני לא יכול לעזוב לי. אני אקרוב לערבים שהם יהיו יוזרים של מלחמה. איך? אני אעשה טרור אצלם. זה... מי עשה אצלם טרור? אריק שרון, נכון? עשה טרור אצל הערבים. בסוף. מה? נעביר אחד. כמו שבאתו. אינו דון באת, שונה יחידה מאה, ושונה יחידה מאה מאה. שתגיד. אני אסתף טרור, אבל הרבים האלה, כסף, ובסוף מיליון צרפתים עזבו את השם. בתוך המיועים, ובתוך המנקים. וקיבלנו מבני עקיבא המון חניכים ומדריכים טובים ומדריכות טובות כל זה בזכות מרד הערבים וכל הנייר נכון, זה פורמה שקטנו למעלה בני עקיבא אנשים המון אני קיבלתי אמר ראש הממשלה ברק לא נחזיק מעמד ביהודה ושומרון כמו שהצרפתים לא יחזיקו מעמד אמר לו שהיה אמר לו גנרל אחד אתה מדמה יהודה ושומרון לנו להנשיר לצרפתים כן אז אין לי מה לדבר אבל יאמר לזכותו אני נותן לכם כל יהודה ושומרון, הכל, תמורת שלום מוחלט, לא חתיכות. חוץ לי, הרב, אמרו לנו הרב איזה ערבים למעלה. למטה זה יהודה. אמרו לשם, הוא נעשה דוס. שהוא היה סטודנט צעיר באמריקה, שנקרא מקום תרבי שלו. ספר מעולה.